דני אילון. דני אילון. דני אילון, שגריר ארצות הברית לשעבר, וסגן שר החוץ גם, נמצא בארצות הברית... לא, הוא פה בישראל? פה בישראל, נכון, נכון. דני, שלום, בוקר טוב. צהריים טובים. שלום, שלום לכם, צהריים טובים, צהריים טובים ליערה ולשי. דני, לקראת מה אנחנו הולכים? קודם כל דרמה, אנחנו יומיים של דרמה, אבל איך זה ייראה? איך זה ייראה הימים הקרובים? אני חושב בוא נאמר ככה, ההתפתחות הכי סבירה, שלא תהיה מחר תוצאה, גם לא מחרתיים, וכנראה בסוף יכריעו בתי המשפט, כמו שהיינו ב-2020, כי אנחנו רואים לא רק כרגע התוצאות מאוד מאוד צמודות, אלא גם אנחנו יודעים אף צד לא מקבל את הצד השני. שתי המפלגות, גם הרפובליקנית, גם הדמוקרטית, שכרו כבר צבא של עורכי דין בכל ה-50 מדינות, כדי לעתור לבתי המשפט, כדי לאכוף ספירות חוזרות, ויש סיכוי בהחלט שאנחנו נגיע פה עד סוף השנה ולא נדע מי הנשיא. אלא מה. זהו. עד כמה באמת, דני, תסריט, שבעיניי הוא תסריט מאוד ריאלי, שארצות הברית נקלעת לאיזה סחרור פנימי של חוסר הסכמה על תוצאות הבחירות, במין באיזה דדלוק חוקתי שהיא לא יודעת איך לצאת ממנו, והדבר מערער ממש את יציבות המדינה הזאת. עד כמה התסריט הזה הוא תסריט שצריך לשקלל לתוך התסריטים האפשריים? כן, שי, קודם כל זה בהחלט דבר שהוא מאוד מאוד חשוב מה שהעלית, וחייבים לשקלל אותו, וצריך להבין שההתפתחויות בסקרים, או מה שאנחנו רואים כרגע, בוא נגיד, בזירה הפוליטית, זה בסך הכל השתקפות של מה שקורה בזירה הפנימית חברתית של ארצות הברית, ואני לא זוכר כזה כיתוב כל זמן שאני חי, ויש כאלה שאומרים שהכיתוב שקיים היום הוא דומה למה שהיה או מתקרב למה שהיה לפני 120 שנה במלחמת האזרחים, לפני מלחמת האזרחים. עד כדי כך, שכנים לא בוטחים בשכנים שלהם, בתוך משפחות יש קרע פנימי, אנשים שם צוברים ואוספים נשקים. המצב הפנימי האמריקאי הוא מאוד מאוד מורכב, מסובך, כאשר כל צד לא מוכן לקבל את הצד השני. מצד אחד יש את הדמוקרטים, שהם בעד משטרה חלשה, דיפנדינג מה שנקרא, זכויות, הייתי אומר, של למהגרים וכאלה ואחרים. ויש את הרפובליקאים שאומרים, אנחנו רוצים לשמור את המדינה שלנו. לא כל אחד יכול לבוא ולהתנחל כאן בלי שהוא מוזמן. לא כל אחד פה יכול לבוא ולחיות על חשבוננו, אם זה ב-social security או אם זה כל דבר אחר. וכמובן, יש הדברים של הפלות ודברים של הזכות לשאת נשק. כמעט בכל דבר יש שם ממש, הייתי אומר, כיתוב. דני, בניגוד לישראל שהדמוקרטיה של הצעירה, 76 שנים, הדמוקרטיה האמריקאית היא מעל 250 שנה כבר. אומנם דמוקרטיה שספגה מלחמת אזרחים, אבל דמוקרטיה שיש בה חוקה ומערכת איזון ובלמים מאוד מאוד איתנה. כיצד הגענו למצב שגם בארצות הברית הציבור איבד אמון במנגנון עצמו? בישראל, שוב, מדינה צעירה, ויש לה, נקרא לזה, הנחת צעירים. אבל ארצות הברית, מדינה עם מסורת כל כך מפוארת של אמון במוסדות השלטון, איך הגיע למצב שבו הציבור אינו מאמין יותר בשיטה עצמה? כן, אני חושב שיש שני גורמים עיקריים. אחד, אם אני צריך לשים את האצבע, וקשה לשים את האצבע בדיוק, אבל אני חושב ששמונה שנים של אובמה לקחו למעשה את השלטון בארצות הברית כל הדרך שמאלה, כולל השמאל הפרוגרסיבי שנקרא מטורלל על ידי רבים. אחריו, למעשה האיזון, כן, או המטוטלת, שזזה לכל הצד השמאלי אצל אובמה, חזרה על ידי טראמפ. אז אנחנו רואים שהשינויים הם היו כל כך כותביים, שבהחלט זה ערער שם את כל המוסדות הכי, הייתי אומר, ותיקים שלהם, וכמובן גם בחברה האזרחית. זה סיבה אחת. סיבה שנייה, אני חושב, זה גם הרשתות החברתיות. הרשתות החברתיות שמאפשרות באמת לפרסם דברים, פייק ניוז, בלי שום מסננת. ואנחנו רואים שמי שמנצל את זה, וזה הכי חמור, מדינות שהן אויבות לארצות הברית, אם זה איראן, אם זה רוסיה, שמשתמשות
סין גם, שמשתמשות ברשתות החברתיות דרך כל הבוטים השונים, כדי להסיט קבוצה אחת של אזרחים נגד קבוצה אחרת, וכל זה יחד באמת הפך את המצב למאוד מאוד נפיץ ורגיש. ועד כמה אנחנו צפויים לתסריט, אולי אפילו כמו תסריט אירועי גבעת הקפיטול בשעתו, שאולי אפילו יהפוך להיות אירוע אלים, שבאמת דיברת על אווירה דומה למלחמת האזרחים ב-1864, עברו מאז מן הסתם 180 שנה, אבל עד כמה אנחנו קרובים אולי חס ושלום, אפילו ממש להתנגשות אמיתית בין אזרחים אמריקאים לבין גורמי, גורמי שלטון כאלה או אחרים חמושים. כן, אז א', כמו שציינת, שי, ראינו את זה בשישה לינואר ב-2021. קרה פעם אחת, זה יכול לקרות עוד פעם, ואפילו בצורה הרבה יותר קשה. אני מאוד מקווה שלא. ארצות הברית עדיין היא המבוגר האחראי בעולם, עדיין עם היכולות שלה, הטכנולוגיות, הצבאיות, האסטרטגיות, בעלת הברית הכי חשובה שלנו, חשוב לעולם. וגם לארצות הברית וגם לישראל, שארצות הברית תישאר חזקה, וכדי להיות חזקה, היא צריכה להיות מאוחדת, לא אחידה. כלומר, מאוחדת הכוונה היא שלפחות יהיה איזה אתוס אחד שמאמינים בו. גם אם לכל אחד יש דעה אחרת פוליטית, חשוב לחזור באמת למקורות, וזה מה שאני מקווה שיקרה, אבל כרגע זה נראה רחוק משם. דני איילון, תודה רבה שהיית איתנו, תודה. אנחנו כוססים ציפורניים. תודה יערה, תודה שי.